אורחים. היינו חמישה. אני, אשתי, גיסי, אשתו ובנם הקטן. מגיעים לעיקר אוקראיני, אדון בית. מנסחים חוזה והתחייבויות הדדיות. 5 ביוני 1943. צד א', אדון בית ואשתו. צד בית, אנחנו. צד א', מתחייב בהן צדקו. אחד. 4 מבוגרים בלבד. צד ב' מתחייב לדברים הבאים. 1. גובה כמטר 25, בלילות עולים לעליית הגג להתאוורר. בחוץ שדות תבואה בשלל צבעים, ירוק, צהוב, אדום, סגול, מראה מרהיב עין. ריח הפרחים מעורר שוב ושוב את הכאב, קולות של ילדים בחוץ. אדון בית לא מסכים להשאיר את הילד אצלו. הילד עלול להסגיר את כולנו להמית עלינו אסון. אדון בית רוצה עוד כסף, אומר שלוחצים עליו. הילד הולך ורזה. ילד בן 3, כל היום סגור בבור. אסור לו לדבר, אסור לו לבכות. למה לילדים של אדון בית מותר לשחק ולצחוק באוויר הצח? למה רק לא אסור? בית לא מביא את הילד בחשבון במנות המזון. הוא אומר שאם לא ניפטר מן הממזר הקטן צריך יהיה לחנוק אותו, ולא יגלו שמסתתרים פה יהודים. הלילה יוצא גיסי לחפש מקום מסתור לילד. הוא חוזר מיואש, לא הצליח להסגיר דבר. הילד נעשה תורדני יותר ויותר. רוצה לנוע, להתרוצץ, לשחק. בית חוזר ומפעיל עלינו לחץ חזק להיפטר מהילד. אנחנו מתחננים שיחכה עוד קצת. ב-18 ביוני, ב7 בערב, עולה גיסתי עם בנה מהמחבור. הילד מתחיל להתפרע, קופץ בעליית הגג כמו ציפור ששוחררה מכלוב. אי אפשר להרגיעו. לפתע מזנק גיסי ממקומו, הוא לופת את צווארו והדין של בנו ביד אחת כדי לבלום את צעקותיו. עיניו של הילד מתגלגלות מיד בחוריהן, לשונו משתרבלת מפיו ומשתתק. לשחרר? כן. לא.
כן. לא. אינני יכול להחליט. גיסי קורא על ברכיו ליד בנו ללא תנועה, פניו לבנים כסית. הוא לא מסיר את עיניו מפני ילדו הנוסס. פנים שהולכים אל הסימפולים, סגולים. תפסתי בידו של הילד. אין דופק. כך, בתוך שתי דקות, בדממה וללא יבבה אחת, הסתיימו חייו של הילד, מסוס חיי הוריו, לעיני אמו ובני משפחתו. באותו רגע, חשנו שחדלנו להיות ככל האדם. יוצאים לחפש בחבור אחר, נפרדים מאנשים, תחושה קשה. אדון בית מבטיח לשמור על אנשים עד שנשוב. לאחר שלושה ימים של נדודים מצאנו מקום. אני חוזר בלילה לבדי להביא את הנשים. אני מתקרב לביתו של אדון בית. שקט מדי. הכלב לא נובח. גם הפרה איננה. אני קורא בשמו של בית, אך איש אינו עונה. הבית ריק. אני נכנס לבית. מראה נורא. הכל הפוך. המחבור חשוף. אין שם איש. אני רץ לעליית הגג. אין נפש חיה. אני יוצא לחצר. גביית הכלב שנורא מוטלת ליד החלון. אני נתקל במשהו בחושך ונופל. לאור פנס אני רואה את גופתה של גיסתי. שלולית הדם טרם יבשה. איחרתי את המועד. אינני יודע כמה זמן ישבתי לידה. לא מצאתי את גופת אשתי. קיוויתי שאולי הצליחה לברוח וניצלה. קיוויתי לשווא. רצתי ללא הרף. באפיסת כוחות הגעתי לבית בקצה הכפר. שכבתי שם בבגדים רטובים בעליית הגג. לא יכולתי לבכות. לא היה לי למי למהר לספר. התחלתי לדבר אל עצמי. דיממת אלוהים עד תמיד לרצח. ממעמקים קראתיך. שאינך מחשיך הרוע. ואינך מצר על האור. הסבל האנושי, על הכאב שאין לו קץ. קולך ברמה לא נשמע. ולא החשיכו מלאכיך בעולם. ממעמקים קראתיך, איך נעשה הכל שמעוות לא יוכל לתקון וחסרון לא יוכל להימנות. ולא קלה ונחרצה על הרשע האיום מכל. ולא באו על עונשם סתני עולם. גלה לי סוד בטרם כליה. אולי השמיים ריקים? אולי השמיים ריקים? ואולי השמיים ריקים?